מקצועית, בזמן שאנחנו בודקים את זה, אז אנחנו צריכים להפוך את זה מצד לצד. זאת אומרת, אם אני שמתי על היד בצד הזה, אני אסגור את היד השנייה, ואני אהפוך את זה ליד השנייה. בעצם מה שאנחנו מחפשים, אני אראה לכם דוגמה. זה כתמים שאנחנו רואים אותם, שאתם רואים שיש משהו מתחת לקליפה. ברגע שיש משהו מתחת לקליפה, זה כבר נראה חשוד. רואים שזה, אם אנחנו נפתח, אנחנו נראה שזה חלקים. זה ממש חלקים מתחת לקליפה. גם פה יש פה ארבעה חיפושיות בגרגר שווית אחד. כאן אני רוצה אותה מחוצה. אפשר לראות ארבע חיפושיות ועדיין בתוך הקרום. ארבע סוגי חיפושיות, ארבע חיפושיות מתוך גרגיר אחד של שווית. זה מראה שהסחורה לא יפה, ונמצא עוד סחורה כזאת לא משתמשים.